אז אחלה, בוא נזמין את שאר המשתתפים שלנו. הנה, אופה. הנה, יופי. כולנו פה. אחלה. אז טוב, אז רוצה, הפעם אני אחזור לכובע השני שלי כמרחה. אתה פעם להזכיר, נמצאים איתנו אלון, ה-Chief Architect של CodeValue, ניר, אלכס ומועייד, יועצים, ארכיטקטים, מפתחים, תותחים ב-CodeValue. ובעצם עכשיו זה הזמן שלכם, אז אנחנו יכולים לדבר עד מחר, גם נתחיל לדבר, אבל תשאלו שאלות גם על ההרצאות, גם על דוטנט, באמת כל דבר שאתם רוצים לדעת או הייתם רוצים לשמוע עליו יותר, ואני אתחיל אולי עם שאלה, בואו נשחיל את זה, נתחיל את זה פתוח, תבחרו אותם מי רוצה לענות, איך אתם רואים את העתיד של דוטנט לעומת פלטפורמות אחרות והשימוש בהם, זאת אומרת, אני עכשיו עושה פרויקט חדש, או חברה עושה פרויקט חדש, ועכשיו מתחילה לחשוב במה כדאי להשתמש, האם דוטנט זה אופציה מבחינתה, זאת אומרת, או מתי כדאי לבחור בדוטנט? אני אקח את השאלה, ואני בטוח שאחרים יתפרצו אחריי. אז קודם כל, היום באמת אנחנו בעידן שאנחנו בעידן של ריבוי שפות ושפות מעולות, וכמו כל דבר בעולם יש גם טרנדים, והרבה אנשים הולכים ואומרים, אוקיי, הטרנד עכשיו הוא X, אז אני אעשה את זה. מצד שני, לארגונים מאוד נוח לעבוד עם מה שהם פה יודעים, עם האסט הקיים שלהם, ודוטנט היא טכנולוגיה מוכחת, ותיקה, חיה ונושמת ומתקדמת, רצה על כל הפלטפורמות היום, היום יש, אני לא יודע אם כבר יותר, אבל יש סיכוי סביר שכבר לפחות סרבר קוד בדוטנט רץ יותר על לינוקס מאשר על ווינדוס, ולכן אם זה מה שמכירים, זה מה שיודעים, אז בוודאי שלא הייתי עכשיו רץ לחפש בשדות זרים משהו אחר, אלא משתמש בדוטנט כי זה מה שיודעים. אם השאלה היא, אם אני מתחיל כמשהו שאני יכול לבחור את השפה ואני לא, אין לי איזשהו רקע היסטורי וכן הלאה, אז יש עדיין סיבות מאוד טובות, אנחנו רואים פה לא מעט יכולות, קהילה מאוד חזקה שתומכת בדוטנט היום ורצה קדימה, ולכן גם אם אני לא שם, C-Sharp ודוטנט הן טכנולוגיות מוכחות ומאוד מאוד נוחות לפיתוח עם אקוסיסטם מאוד רחב, אז גם זאת סיבה גם למי שלא היה שם קודם, אבל אני חושב שהיום החלטה יותר מהכל אצל הרבה מאוד אנשים זה טרנד כמו כל דבר טכנולוגי או לא טכנולוגי. אני מסכים, אני גם מוסיף עוד משהו, אני מאוד אוהב את דוטנט ואת C-Sharp, וזה כאילו הכלי הראשון שאני ניגש אליו אם אני יכול בשביל לפתור כל מיני בעיות, אבל יש אנשים שאני מכיר שהם לא מגיעים מהתחום הזה, אנשים שהם לא מגיעים מהתחום של דוטנט, והם נניח מכירים ג'אווה. אז עכשיו, לא כולם מותקנים, וברגע שהם שומעים לינוקס, אז אומרים, אוקיי, דוטנט זה לווינדוס, בלינוקס אני חייב פייתון, ג'אווה או משהו אחר. וכאשר אני אומר להם, לא, שנייה, אפשר לעבוד עם דוטנט, הם מופתעים. וכל שאלה שאומרים לי, כן, אבל מה אם אני ארצה ש? אז אומר להם, נכון, יש לזה גם מענה ב.NET Core, בלינוקס או בווינדוס, ומהניסיון שלי אני פשוט רואה שאנשים רק עכשיו מתחילים בעצם להגיע למסקנה ש.NET הוא ולידי גם לא רק בווינדוס, ולאט לאט יותר ויותר אנשים מתחילים להסתכל על פלטפורמה, גם על משהו שהם יכולים להשתמש בו, עכשיו אני לא מדבר על אנשים שמשתמשים ב.NET באופן רגיל, אלא אנשים שלא מגיעים מ.NET ווינדוס, ורק עכשיו הם מתחילים לעשות את המהפך בגישה שלהם, אז אני חושב שנראה יותר, שהשימוש ב.NET הוא יעלה יותר ויותר עם הזמן. בהקשר הזה שאני אישית מאוד פרגמטי, שומעים את השאלות, אני מאוד בעד להשתמש בכלי הנכון למשימה. אני חושב שגם הרבה אנשים עושים את ההשוואה, בדרך כלל הרבה פעמים שעושים את הבחירה הזאת, ישר מסתכלים על נוד או על פייתון, כי זה מגניב וחם וכו', ובעוד הם באמת מגניבים וחמים וכו', לא בכך הם מקלים מתאימים לכל משימה, ובדרך כלל אני מחלק את זה לתלוי מה הקוד שאנחנו צריכים לעשות. אם הקוד הוא באמת
אין לו ביזנס לוג'יק מורכב, הוא עושה רק הרבה IO, ללכת לקובץ כזה, לדאטאבייס כזה, להביא משהו, להחזיר משהו לקליינט וזה, אז באמת נוד זה כלי נהדר. נוד זה כלי נהדר, הוא תומך ב-IO בצורה טובה, יש לו תמיכה נהדרת של הקהילה, המון אקסטנשנים ואופן סורס, אז זה כלי מצוין לדברים האלה, ויתרון שלו שוב, שמי שבטח לצוותים קטנים, ששם יש את המונח של הפול סטק, שאותו בן אדם שכותב גם לפרונט וגם בקאנד, יש לזה יתרון לא מבוטל, שזה אותה שפה, למרות ששוב, בקאנד ופרונטאנד זה לא אותו דבר, גם אם זה במקרה אותה שפה. אבל נעזוב את זה לרגע. אבל לעומת זאת, אם אתם צריכים לכתוב בקאנד קוד, שיש לו ביזנס לוג'יק עם ביזנס רולס יותר מורכבים, או שמשתנים לאורך זמן, או שיש לכם קומפיוטיישנל טאסק שאתם צריכים לבצע, זאת אומרת, זה לא רק IO, או שאתם עושים אורקסטרציה של דברים מורכבים, ואתם יותר שליטה על הקוד, או אם זה צוות מאוד גדול שנוגע, הרבה אנשים נוגעים בדבר הזה בו זמנית, מהניסיון שלי, Strongly Typed Languages הם יותר מתאימות למשימה הזאת, וכשמסתכלים על העולם של Strongly Typed Languages, והקונטנדרים העיקריים, בטח בארץ, הם לטעמי, הם בעולמות האלה הם Java ו-C#, שוב, יש גם דברים כמו Go ו-Rust, אם זה יותר System Programming, אבל כרגע נשים אותם בצד, כי הם פחות נפוצים גם בארץ. אני חושב ש-Java היא נמצאת הרבה מאחורה מבחינת הסינטקס שלה והיכולות שלה כשפה וכפלטפורמה, זאת אומרת, אני מכיר הרבה אנשים, אני מביניהם, שמגיעים ל-Java מ-C# והם מתוסכלים למוות, כי הרבה דברים שהם עשו מקודם בקלות, הם פתאום לא מסוגלים. יש גם הרבה תסכול בכיוון ההפוך, שאנשים מגיעים מג'אבה, C#, אני חושב שיש פה יש אבל איזושהי עקומת לימוד והרבה מסמכים ודברים ברשת של עדיין לא קוט אפ, עדיין מדברים על הדברים הישנים ולא מכירים את הדברים החדשים, ויש פה הרבה בלבול, כלומר, דוטנט פרמורק, דוטנט קור, מה אני עושה, אז זה גם, זה גורם לא מהתסכול למי שנכנס לעולמות האלה. יתרון של ג'אבה גם זה הנושא שיש להם, שוב, גם .NET זה open source, זה נכון, אבל בג'אבה יש הרבה יותר דברים ב-open source שכתובים בג'אבה, ולכן אם אתם משתמשים ברכיב open source, היכרות עם ג'אבה יש יתרון לא קטן. אבל גם .NET משלימים שם את הפער, אם מדברים על נגיד Spark וכאלה, שם תומך בהרצה מאוד טובה של .NET, אפילו בפרפורמנס גבוה, אז זה בהחלט משהו שווה לשקול. יש לנו הערה מהקהל, בואו... By the way, IO in Linux, .NET uses EPOL, which is the same as Node.js reactor pattern. אז כן, נכון, .NET אכן משתמש בדברים מתקדמים, זה לא אומר שהוא עושה את זה פחות טוב, להפך, הפרפורמנס של, למי שלא מכיר, ASP.NET Core, הפרפורמנס שלו הוא בין הגבוהים בקטגוריה, אני חושב שהשני או השלישי, מבין כל, בכל הבנצ'מרקים שנבדקו, ושוב, אבל זה לא מול Node, זה מול מול פרמורקים שלא עושים כמעט כלום. נוד כאילו הרבה יותר נמוך, אז אם פרפורמנס זה מה שחשוב, אז באמת זה העיקר. אוקיי, בוא נדבר טיפה על אופן סורס, .NET הרי בטח מייקרוסופט החדשה ו.NET Core, עכשיו .NET, הכל הוא אופן סורס, מה זה אומר לחבר'ה שעכשיו שנמצאים פה ורוצים להשתמש ב.NET, איך זה יכול לעזור להם, למה הם להיות מעורבים, איך הם יכולים להיות מעורבים, מה אתם חושבים? אחד היתרונות של... סורי. אחד היתרונות הכי גדולים שאני רואה גם ביום יום, זה בעצם עובדה שזה אופן סורס, עובדה שבכל רגע נתון אפשר להוסיף, לשנות ולראות את כל הקהילה גם ממש משתתפת בזה. אחד הדברים שמועד הראה היום, שזה בעצם לעשות ניו ולהשמיט מהצד הימני של ההשמה, את הטייפ, זה הגיע מהקומיוניטי. כלומר, זה דברים שאנחנו בתור מפתחים בינינו מדברים וכל הזמן אומרים, זה מיותר, זה לא צריך, ואז פתאום מגיע מישהו, מרים את הכפפה ובאמת מוסיף את זה לגרסה הבאה של השפה שאנחנו משתמשים ביום יום, זה לדעתי אחד הדברים שאנחנו כולנו מרוויחים מהאופן סורס הזה. אני מסכים, אני גם מוסיף עוד משהו לגבי אופן סורס. יש שני פיצ'רים בגרסה הבאה של C#, שהפיצ'ר צ'אמפיון שלהם הם ישראלים,
אז ממש כל הכבוד ממש מגניב, אבל מה שרציתי להגיד זה שזה ש.NET והמון מהכלים של .NET הם open source, זה גם מאוד עוזר בפיתוח, אני יכול להגיד שאני עובד עם Azure Functions המון, ויוצא לי לממש כל מיני bindings, ולפעמים דברים לא עובדים כמו שצריך, או שאני לא מבין למה משהו עובד בצורה אחרת, אז אני פשוט נכנס לגיטהאב, קורא את הקוד שלהם, ואז מבין בדיוק כמו הולך שם, וגם מה אני צריך לעשות. עכשיו, נכון שזה אומר שהדוקומנטציה לא מספיק טובה, אבל כן יש את היכולת הזו לקרוא את הסורס קוד, ולהבין בדיוק מה הולך שם, ויש לזה גם השפעה על המוצר שלו, על היעילות שלו, ועל האופן איך שזה עובד, והקהילה של אופן סורס ב.NET היא מאוד גדילה, אז כמעט בכל פרויקט היום ב.NET, יש ערוצים בסלאק, או כנראה לי ג'יטר, שאפשר להיכנס לשם ולראות שאלות ותשובות של, של, של משתמשים, ומשהו שאני מאוד אוהב שעושים היום במייקרוסופט, אם זה בקהילה של C-Sharp, או ב.NET ו-ASP.NET Core, לפחות זה מה שאני מכיר, הם עושים פעם כל שבועיים איזשהו community stand-up meeting כזה, שהם ממש עושים סטרים ביוטיוב, והם מדברים על הפיצ'רים הבאים, ועל ההחלטות שהם לוקחים, ואנשים יכולים לשאול שאלות, אנשים שהם לא עובדי מייקרוסופט, ואנשים שם יענו להם, זאת אומרת, הפיתוח הוא גם, לא רק open source, הוא גם פיתוח שמול כולם ופאבליקי, וזה מאוד עוזר להבין למה החלטות התקבלו, ולאן בעצם הולכים עם הטכנולוגיה, ובתור המפתח שמוד אוהב .NET, זה מאוד עוזר לי שאני יודע מראש את הכיוון שהם הולכים אליו. לא שומעים אותך, יחד. כן, הייתי, מישהו צריך להיות במיוט, אין מה לעשות. עוד עוד כנס אונליין. אולי אלון, רוניר, אולי תוכל להתייחס קצת לעובדה, לא הרבה מכירים, אבל ש.NET, שאנחנו אומרים שיכול לרוץ בכל מקום, אבל לא התייחסנו לזה היום, יכול לרוץ גם במקומות קטנים, כמו רסברי פאי וארם למיניהם, ואפשר גם לשלוט על, על כל מיני דברים אלקטרונים ומכניים, רק תוכלו לספר מה, איך, מה קורה שם ואיך זה מתקדם ומה אפשר לעשות עם זה. כן, זה, .NET Core רץ ממש טוב על הרסברי פאי ועל עוד כל מיני מערכות ARM קטנות דומות לזה, ו כאילו זה, בהרצאות בכנסים אחרים אני מדבר על כל מיני דברים שאני בונה, והבית שלי מלא בכל מיני שרתי ASP.NET Core קטנים שזרוקים מאחורי שולחנות וכאלה דברים, ו ובאמת עכשיו כשיש פלטפורמה חלשה, אז הפלטפורמה חלשה. זאת אומרת, אם לוקחים את הרסברי פאי 2, שהוא היום נורא נורא מיושן, ואז הוא מריץ מצוין .NET Core, אבל הזמני סטארט-אפ הם קשים. עד שטוענים את פעם ראשונה שמקמפלים את הוויואים של רייזור וכאלה דברים, אבל עדיין זה ברמה של מחשבים קטנים, אז אני יכול להגיד מניסיון שזה עובד ממש טוב, ולעשות ולקמפל ולעשות דיפלוי לפלטפורמות האלה זה טריוויאלי, פשוט מכניסים את ה-command line switches הנכונים לקומנד ליין של .NET, הוא מקמפל ופולט על ה-PC שלי, תיקייה עם בינאריז של ARM, וזה פשוט, זה פשוט עובד, לא צריך התקנות מיוחדות, לא צריך פאקג'ס, לא צריך כלום, פשוט מעתיקים את התיקייה לרסברי וזה עובד. עכשיו, גם יש גם כבר הרבה שנים מייקרוקונטרולרס קטנים שמריצים .NET, אבל הם אף פעם לא באמת נהיו פופולריים, כי הם תמיד היו נורא יקרים יחסית למייקרוקונטרולרים רגילים. היום שדווקא
היום יש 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 הרבה מייקרוקונטרולרים חדשים יותר חזקים שנועדו להריץ ג'אווה סקריפט בגלל ש אנשי הפול סטאק דרך אגב אני מצטער מראש כל הקהל פה אם אתם מפתחי אני יודע שיש כאן מפתחי פול סטאק ואני מצטער אבל הרעיון שצריך לדעת רק שפת תכנות אחת הוא נורא נורא מקביל אני יודע שאפשר לכתוב גם back end גם front end גם embedded וגם database בג'אווה סקריפט אבל זה נורא מקביל את ארגז הכלים שלכם אם אתם מגבילים את עצמכם לשפה אחת כל מתכנתי הפול סטאק שמשתמשים רק בג'אווה סקריפט בקהל אני מתנצל אבל לא אני לא מתנצל ו מאוד דיפלומטי זה כמו אני יכול בכלל להיות פוליטיקאי אני ולהגיד דברים כמו אני מתנצל שאתם נעלבתם אבל זה אתם לא בסדר שאתם נעלבתם לא זה אני לא באמת זה אבל אז זהו ובאמת בכל הסרבר סייד על המכשירים הקטנים אז באמת .NET ו.NET Core זה הבחירה הראשונה שלי. יש לי גם, אפילו, יש לי בקרי טאצ'סקרין שכתובים, בקרי טאצ'סקרין רצים על לינוקס, על רסביאן, יש שם רסברי פאי מאחור, וכתובים ב-WinForms. כי עם כל הכבוד, עם כל הכבוד לבאמת כל הפלטפורמות גוי של לינוקס, אז הם לא קלות לשימוש בשום צורה. אוקיי, תודה ניר. כן, אני רק רוצה להגיד שאני התחלתי את הפרויקט שהבית החכם שלי באזור 2003-2004 כזה, התחלתי עם .NET אינטרופ לקום, לנייטיב, לקחתי את אותו סרבר, המשכתי אותו הלאה, אחרי זה היה הוסטד ב-IIS וכן הלאה. היום אותו קוד שמדבר עם הבית, רץ, מדבר עם קוד שרץ ב-AWS בשביל סרוויסס של אלקסה, אותו .NET קור, הנה היא עונה לי כי היא שמעה את השם שלו, רץ בקוד של שער חכם שיודע מתי לסגור את עצמו, כי הוא משתמש בקסטום ויז'ן, ורץ בעוד הרבה מקומות, רץ על השעון שלי ועל הטלפון שלי, בשביל גם להפעיל כל דבר בבית, או להפעיל את השער או את הדוד וכן הלאה, וזה אותו .NET Core, הקוד של ה-Client Application, זה שמדבר עם הסרבר, עם ה-Gateway, וגם כאמור, הקוד ב-Gateway הגיע היום להיות הוסטד בדוקר, אבל כשמסתכלים על שורות קוד, אנחנו התחלנו, יש שם שורות קוד שקיימות עוד מאז, כמעט 20 שנה, שנכתבו ב.NET, ופשוט עברו והתקדמו, ובעזרת רישארפר גם כל הזמן קיבלו את הפיצ'רים החדשים של השפה, כי זה אחד הדברים היפים שרישארפר עושה, הוא כאן אומר לך, היי, אתה לא חייב לכתוב ניו ליד, זה אפשר סוגריים עגולות, ואז אתה רק מעביר ל-C# 9, ואתה הופ, מנקה את כל הקוד שלך, והקוד נראה מודרני מאוד, אני חושב שזה אחד מהדברים היפים בטכנולוגיה שקיימת כבר כל כך הרבה שנים, אבל אנחנו לא מגיעים ללגסי קוד. אתה מסתכל על הקוד שלי היום, הוא קוד מאוד מודרני, כל הזמן להתקדם, אבל אותו קוד מלפני, בחלק מהדברים לפני 15 שנה, פשוט היום מסוגל לרוץ ב-AWS, אופס, נכבה לי האור אפרופו אוטומטית, עכשיו החשמל החכם, יראה אותי. לא, רואים אותך. יראה אותי. אפרופו, זה קרה לסרוויס, באמזון, כי זה רינג שהפעיל את הקוד, את אותו קליינט שקרה לסרוויס באז'ור, שהפעיל את המערכת ה-IoT שלי שקרה למשהו שרץ אצלי בגטווי בבית,
זה מה שקורה, ושוב, אני בפרויקט שהוא עתיק אבל מתפתח, וזה אחד מהדברים היפים שקורים היום, שאנחנו יכולים לא להיקלע ללגאסי קוד, אנחנו קוראים, גם דוקר, גם זה שזה יכול לרוץ בכל מקום, שלקחתי משהו שרץ קודם על Windows ו-IIS, והיום הוא רץ על לינוקס בתוך קונטיינר, כל הדברים, כל היופי הזה הוא דבר מאוד מאוד חזק, כי באמת אנחנו כל הזמן כותבים שוב ושוב את אותם אפליקציות, והגיע הזמן שלא נכתוב אותם שוב ושוב, שפשוט נאפגרייד אותם, ופשוט נמשיך איתם, כי הם סך הכל לא רעות. אחלה, אנחנו לקראת סיום, אולי אני רוצה לשאול שאלה אחת, אולי אלכס או מורייד, אולי תוכלו לענות, לא דיברנו היום על זמרין כמעט בכלל, אולי אזכר קצת פה ושם, מה, לאן זה הולך? זאת אומרת, קונספט של זמרין, לאן הם מתקדמים? אני אקח את ההתחלה, מועד אחרי זה המשיך אותי. אז כמו שלדעתי, ניר, אתה לדעתי ציינת את זה, שבדוטנט 5 זמרין אומרים שבגלל קוביד לא הספיקו להכניס אותו. הם כן מתכנים... לגמרי, זה רק בגלל קוביד, ולא בגלל שהם לקחו על עצמם פרויקט קצת שאפתני מדי עם הגרסה הזאת. אני מסכים עם ניר, לגמרי, זה קוביד, בואו נאשים את קוביד, אבל באמת הכיוון כרגע הוא להוסיף את זמרין לדוטנט 6, יש גם את התשתית החדשה שכל הזמן בורח לי השם מוי לדעתי, משהו כזה. מאווי, כן, מאווי. כן, צריך לתרגל את ההגעה של זה, שבאמת הולך לעשות, מבטיחים שיעשו, איזשהו שינוי מסיבי וכן יעזור לפתח בזמרין ליותר אפילו משהו עוזר כבר הם לפתח, אבל עדיין זמרין עובד גם היום בצורה מעולה, למרות שהוא לא חלק מדוטנט 5, ואפשר לדעתי להמשיך חופשי לפתח איתו, יצא לי כבר למעט פרויקטים לפתח בזמרין, וזה באמת אחלה כלי שברגע שהוא נגיע לדוטנט 6, אני מקווה שהטרנזישן יהיה קל, כמו שניר הראה היום, את הטרנזישן מ-3.1 ל-5. אני רק אוסיף, כן, רק משהו קטן, אלכס אמר את רוב הדברים שאמרתי, שרציתי להגיד, זמרין, אחת הבעיות שהייתה איתו, זה הטולינג. הטולינג בהתחלה היו מאוד בעייתיים, גם בשביל סטודיו, והם עובדים על זה מאוד טוב, ויש שיפורים די גדולים ודי משמעותיים, וגם Visual Studio for Mac, שגם הוא מקבל המון המון פיצ'רים חדשים, וגם בשביל לפתח ל-iOS כבר מאוד קל, כי צריכים להריץ על מחשב iOS את הבילדים. אז גם בזה הם שיפרו, ואני רואה רק שיפור שם. כן, אני חושב שגם בהקשר הזה, גם החיבור עם בלייזור, שקצת הזכרנו אותו בהרצאה של אלכס, נכון. יכול להיות מאוד מעניין. כן. טוב חברים, אז תם לנו הזמן, השעה כבר דקה לשבע, אז תודה רבה לכל המרצים, לאלון, ניר, מועד, אלכס, תודה לכל הקהל. תודה. תודה גם לך. ונתראה בכנס הבא, וגם בדוטנט קונף הבא, וגם בכנסים שיהיו לנו בדרך. ובעוד שבוע באזום. אז מי שעוד לא נרשם סאבסקרייב על הערוץ של היוטיוב, כמו שרשמתי בקומנטים, כדאי, כי פה יהיו כל ההקלטות. שווה לעקוב אחרי CodeValue בכל הערוצים, גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, גם בלינקדאין, אנחנו מפרסמים שם את כל האירועים שגם אנחנו מארגנים, גם בטוויטר, כל האירועים שאנחנו מארגנים, גם כ-CodeValue וגם אינדיבידואלים, פה יש פה הרבה אנשים שמארגנים כל מיני מפגשים ודברים של עצמם, הכל מופיע שם, אז שווה לעקוב. ושתהיה לכולם אחלה שבוע ואחלה שנה הקרובה, נקווה ש-2021 תהיה יותר טובה, הרבה לאן לרדת אין, אחרי 2020, וזהו, אז נתראה בהמשך, תודה רבה. תודה. ביי. נתראות. תודה רבה.